שלום לכם. בשנים האחרונות יש מגמה שאנשים רוצים לגדל לבד את הירקות בבית. אז מי שיש לו חצר, הבעיה שלו פחות. מצד שני, יש המון אנשים שגרים היום בעיר ואין להם מקום בגינה, אין להם גינה לגדל בירקות אורגניים כמו שהם אוהבים. גם התעסקות וגם ירקות באיכות אחרת מה שקונים בסופר. לפני כמה שנים פיתחנו חממה ביתית שמתאימה לגגות, לפנטהאוזים בעיר. אתם יכולו לראות את זה, קיים סרטון ביוטיוב אצלנו. היום הגענו לפתרון גם שלא כל אחד יש לו גינה, לא כל אחד יש לו פנטהאוז, יש הרבה אנשים שיש להם מרפסת. המרפסת לא מנוצלת רוב הזמן. ועשינו שילוב מעניין של מרפסת, גם יצירת אינטימיות במרפסת, וגם גידול ירקות, לא תאמינו, אפשר לגדל במרפסת ממוצעת, ירקות שמספיקים לתצרוכת של משפחה ממוצעת. אני אקח אתכם אליי הביתה כמובן, שם אני מדגים את הדברים האלה, שם אני נהנה ממנה. נראה לכם ונצלם, נצלם ונראה לכם. אז להתראות. טוב, אז כמו שאתם יכולים לראות, זו הגינת ירק שלי, זו מרפסת בקומה שישית. מרפסת לא גדולה במיוחד, אבל מתאימה לי מצוין. אני נמצא פה רוב שעות אחר הצהריים. אני מטפל בגינת ירק. יש לי, אני נהנה מהירוק בעיניים, אני נהנה מהפירות שלהם. זו תקופה טובה עכשיו שכמה מהירקות באמת גודלים ונותנים אופציה. אני יכול לעבור אתכם קצת שתוכלו לראות מה אני מגדל פה. אז יש לנו את המלפפון, זה מלפפון חממה. ככה הם גודלים, הם לא גודלים בסופר, לא בקופסה. אתם יכולים לראות אותם, איזה יופי, כל אלה הקטנים, גדולים יהיו. הנה, זה אחד מהם לדוגמה. תכף אנחנו בצד ההוא, יש לנו כבר אחד מוכן. הנה, פה יש לנו, את הזיקוני, או כמו שנקראים, קישוק, לא נקרא לזה, זה קישוק כתום. זה תכף, זה אפשר להוריד אותו, תכף נוריד אותו, נאכל אותו כבר. פה יש לנו חסה, זה עגבניות, תראו איזה עגבניות יפות. עוד חודש אפשר יהיה כבר, הם יפשילו ואפשר יהיה לאכול אותם. פה יש בצל ירוק שאני כותף אותו ואוכל לי להנעתי. זה עלי ירק, איך הם נקראים? עלי ירק למיניהם שאני אוכל אותם ככה או ששם אותם בסלט. יודעים מה, אפילו החקלאי שמגדל אותם אצלו, אין לו את האופציה הזאת כל כך טרי. ישר לקחת מהשיח. לא צריך ללחוץ אותם אפילו. כזה מלפפון טרי אין אפילו, לחקלאי שצריך ללכת לשדה לקטוף אותם. ואיזה טעם, טעם של פעם. מה אני אגיד לכם? מה תתאר את מדינת ישראל? אף אחד מדינה שהוא כל כך טרי. מה אני אגיד לכם? מה צריך בן אדם יותר מזה בחיים? אני מסודר, מה איתכם?